Pa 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 ra pa. Shalom. Pa ra pa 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 pa. Pa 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 la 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 la. Shalom. Pa pa pa. Shabi. Pa ra. Shabi. איך אני נראית? את נראית נהדר. פה רה, פה פה פה. שבי, בכלל לא ראית אותי. מה יש כבר לראות? אור, נולי. יו, את ממש יפהפייה עם הפרח הזה. כן. באמת? באמת, באמת. באמת, תודה. לכבוד מי התקשטת כל כך? לכבוד האורחת שלנו. איזו אורחת? או, שבי. שכחת? נכון, שכחתי לגמרי. גם אני צריך להתקשט. עוד מעט תבוא אלינו אורחת. כדאי לכם להכיר אותה. כן. איך התקשטתי? או, שבי, נהדר. כן. נהדר. אתה יודע מה? מתחשק לי לתת לאורחת שלנו מתנה. כן, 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 נהדר, מה כדאי לתת לה? כדאי, אולי... הנה היא כבר באה ואנחנו עוד לא הכנו לה שום מתנה. מה נעשה? שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. שלום. ומה שלומכם, ומה שלומכם, ומה שלומכם היום? מצוין. נחמד לי מאוד לפגוש אתכם, נחמד לי מאוד לומר לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. שלום. זאת אופרה. אמרתי לכם שכדאי לכם לבוא לפגוש אותה. שלום ילדים, אני אופרה. שבי, שבי. מה? שבי, מה יהיה עם המתנה? יהיה בסדר, תשמחי עליי. אופרה. כן? את יודעת שאת באת בדיוק בזמן? כן? למה? כי אנחנו לא יכולים להחליט לבד איזו מתנה כדאי לנו לתת לחברה שלנו. חברה? כן. איזו חברה? יש לנו חברה אחת ש... חברה נחמדה. כן. אז אולי... אולי תיתנו לה בובה? כן! בובה, בובה, נכון. נולי, נולי, נולי. כן, כן. מה פתאום בובה? אופרה כבר גדולה. לא, לא. היא לא צריכה בובה. לא צריכה בובה. טוב, אז אולי... אולי... תיתנו לה קוביות? כן! קוביות, קוביות! נולי, נולי, נולי. אמרתי לך פעם אחת, היא גדולה. לא, לא. קוביות זה לא מתאים לה. לא מתאים, לא מתאים. טוב, נחשוב משהו אחר. אז אולי... אני יודעת. מה? תתנו לה בלון. כן! בלון, בלון! לא, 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 לא. גם בלון לא. גם זה לא. יש לי מתנה שמתאימה לכל אחד. כן, כן. איזה? פרחים. פרחים, כן, כן, פרחים. פרחים זה רעיון מצוין, אופרה. איך לא חשבנו על זה? שבי! מה, מה? יש לך פרחים? פרחים? כן, פרחים. לי אין. גם לי אין. אז מה יהיה? נו, אז מה יהיה? אופרה, אבל אין לנו פרחים. אז מה הבעיה? נעשה פרחים. נעשה פרחים? איך נעשה פרחים? תכף תראו, תכף תראו. יש לי כאן בתיק הרבה דברים, ונוכל לעשות פרחים. בואו נראה מה יש. אז ככה. הנה, יש לי כאן מפיות, כן? מפיות צבעוניות. מה עוד? פה, הנה, עיפרון אחד ירוק. חפש עוד משהו. הנה, אני מוצאת כבר סיכות. סיכות, נחפש. יש לי כאן עוד מפיות. הרבה מפיות, ועוד עיפרון אחד צהוב. ואנחנו מתחילים כבר. מה, אופרה? כן? נעשה פרחים עם מפיות ועפרונות? כן, נולי, וגם הם יהיו יפים מאוד. הנה, רוצים לראות? כן. כן, כן. מתחילים עם הירוק. שבי. עכשיו אנחנו ניקח... שבי. אתה... שבי. כן. אתה מאמין שאפשר לעשות פרחים בעפרונות, מפיות וסיכות? אני לא יודע. אני לא ראיתי אף פעם. גם אני לא ראיתי, אבל אופרה הבטיחה. כן, אז... אז אולי... הנה הפרח. איך הוא? יאה! איזה פרח מקסים! איזה פרח חמוד! איך עשית אותו, אופרה? אנחנו רוצים לראות, אופרה. רוצים לראות? כן, כן, כן. טוב, הנה, בבקשה, תראו, נתחיל. לוקחים את הירוק בהתחלה. כן. שמים עליו עוד ירוק. אתם רואים כמה שזה יפה? ירוק וירוק.
עכשיו ניקח את האדום. האדום. חביר ביחד. אולי את הכתום. כתום אתה חושב? אולי. בסדר, ננסה, איפה הכתום? סליחה, הנה. הנה הכתום. עכשיו ניקח ורוד. ורוד. נהדר. ורוד, מה עוד אתם ממליצים? אדום, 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 אדום. אדום, טוב מאוד. שדום. וניקח, רגע, ניקח עוד אחד ירוק, ואחרון, חביב. צהוב. צהוב. הנה, יפה. עכשיו, לוקחים סיכה, דוקרים אותה באמצע הפרח, אתם רואים? כן. ואיפה העיפרון, אופרה? רגע, נולי, חכי. תדאגי, יהיה בסדר. נחפש את העיפרון, או הנה העיפרון הצהוב. נכניס באמצע הפרח, רק רגע. הנה. ויש לנו פרחים יפים. איך הם? איזה יופי. מקסימים, מקסימים. אני הייתי מאוד שמח לקבל פרחים כאלה. גם אני. ואת, אופרה? גם אני, אבל אתם הרי הבטחתם לחברה שלכם מתנה. נכון, לחברה שלנו ש... אופרה. כן? אני רוצה לגלות לך סוד. סוד? כן. מה הסוד? החברה הזאת... כן? זאת את בעצמך. אני? באמת? כן, כן, כן. תודה רבה לכם, תודה רבה, אתם ממש נהדרים. תודה רבה. זאת הפעם הראשונה שאני עושה לעצמי הפתעה.